ידוע שאדם מורכב מארבעה יסודות אש רוח מים עפר מהם נובעות המידות הרעות המוטבעות בנפש האדם כמו שאומר רבנו חיים ויטל בשערי קדושה אש ממנו ביסוד הזה נמשכת גאווה נקראת גסות רוח ובכללה זה הכעס כי מפני הגאווה מתכעס האדם כשאין עושים רצונו מזה יש גם קפדנות בלב כאילו להגאווה לא היה מקפיד יש מהאש גם בקשת שררה, אדם רוצה להשתרר על הבריות, כבוד הוא מבקש, להתגאות על הבריות, יש לו גם שנאה לאחרים, בגלל שהוא מרגיש שהוא גדול מהם, כל זה למי שיש מידת האש בריבוי. רוח, מי שיש בו, כולם יש בהם את התרכובת של כולם, אבל מי שיש בו ריבוי של רוח, מזה נמשך דיבורים, ברברן, אוהב לדבר. שיחות בטלות, ליצנות, חניפות, שקרים, לשון הרע, ואל גלות את שבחיו תמיד בפני הבריות וכולי. זה מי שיש בו יותר מיסוד הרוח. מי שיש בו מיסוד המים יותר, אז יש לו תאוות ובקשת תענוגים, ומזה נובע גם חמדה, או חומד כל מיני דברים של אחרים. הוא גם גזלן, גוזל ממון של אחרים, וכל דבר שיכול לענג אותו, הוא גם קנאי, מקנא בחברים, ולמי שיש ממון יותר, וכולי וכולי. הכל נובע מריבוי יסוד המים. מי שיש בו יותר מיסוד העפר, מזה יש עצבות, מרה שחורה, עצלות, וישנוניות, ו... כל דבר הוא מתעצב בענייני קנייני העולם שהוא לא משיג אותם וכולי וכולי ועוד כמובן זה רק דוגמאות אבל זה מתפשט לכיוונים רבים כתוצאה מזה מוטבעת בכל נפש אדם תכונה תכונות רעות וגרועות אין אדם שנולד עם תכונות מושלמות אין דבר כזה עיר פרה אדם ייוולד. אבל התפקיד שלנו בעולם, ולזה ניתנה התורה, לשבר את המידות האלה ולקנות טבע שני שאנחנו רוכשים אותו, עד שהוא יהיה טבע קבוע של מידות טובות. עד כאן רבותיי, מעכשיו יש לכם להתכונן ולעבוד.